למה אתיופי ב-2025 לא יכול להגיד מה שבא לו עליו, על עצמו? אבל זה לא רק על עצמו. בגלל שהצבע שתחום... הוא מייצג, אחי, תרצה או לא מייצג. למה המשפטים... זו האמת. אבל למה המשפטים האלה של מייצג? אחי, זו האמת. אנחנו לא... אתיופים בישראל חושבים שהעדה שלהם. אתה אומר בעצם למה אתיופי לא יכול להתבטא נגד העדה שלו, כן. נגד מאכלים של העדה שלו? בכללי. בכללי בכלל. למה הוא לא יכול לבקר את העדה שלו בציבור, בתור מבלי הוא. שיקטלו אותו? כן, זה בתור מה שאתה אומר. הוא בתור מדבר הוא על עצמו. עצמו, הוא לא אומר. איפה הבעיה הרי? קודם כל זה מקסים. אני בעד ביקורת. ישראל זו מדינה דמוקרטית, יש חופש ביטוי. בגלל זה אני אומר... אדם יכול להגיד מה שבא לו. לא, אוקיי? הכל הסיפור. בגבול מסוים, עד גבול מסוים. מותר לך להתבטא איך שאתה רוצה, אבל ברגע שהדברים שלך פוגעים ברגשותיו של ציבור מסוים, זה היה בדיוק. יש פה בעיה. מדבר איתך רגשותיו. מה, חלס עם הרגשותיו. אני אתן לך דוגמה, יש מרוקאים שמסתלבטים על השמות של המאכלים שלהם. אין בעיה להסתלבט. אתה שמעת את המאכלים, בקטע את השמות? הומוריסטי, לא. אין שום בעיה. לא. יצפן אמר פעם, במדינה דמוקרטית יש מקום... למה אני לא רואה מרוקאי שרושם למרוקאי הזה? מה אתה מדבר ככה על המאכלים של המרוקאים, התרבות שלנו, אתה עושה לנו פדיחות, הבנת למה אני מתכוון? נכון, דיברנו על גמירות, על פורקן, אתה אומר? פורקן, אוקיי. עכשיו, מי שרשמה, למה אתיופים מדברים ככה? הם עושים פדיחות לעדה. למה בתור אתיופי אסור לי לדבר על סקס וכל זה? קודם כל, כאדם מותר לך לדבר איך שאתה רוצה, זה לא קשור כאתיופי בכלל. אבל אני דיברתי על גמירות, לא אמרתי העדה האתיופית גומרת. העניין הוא... אני אמרתי, אני גומר והיא גומרת, אני והיא. אני מבין. אבל מה אכפת לה לעדה האתיופית? איך אני בתור אתיופי מדבר על סקס, והיא אומרת, אני עושה פדיחות לעדה. אבל תבין. איפה היא... בוא תסביר לי על המשפט שלה, רק תסביר לי על המשפט שלה. היא ביקרה אותך, חשבת על זה שאולי היא ביקרה אותך בגלל שאתה אתיופי? כלומר, כי גם היא אתיופית, כן? אתה לא תשמע את זה ממישהו שהוא לא אתיופי, יבוא יגיד לך... אבל זוכר איך התחלתי את הקטע הזה? נו. אמרתי,